אז הדבר הזה הוא טוב, אני לא אתעסק עכשיו. זה לא אומר שאם אני יכולתי לא לשתות את השתייה... לא, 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 למצוא מה טוב בו, ממש להבין מה טוב בו, לא כי לא אכפת לי, לא כי זה שווה. כן, אני מבינה כי זה טעים לי, וזה הרווה אותי, וזה נחמד לי, אני לא חייבת להתעסק, יכולת להפוך ולהגיד, אבל אתה שמיני ואתה לזה, וזה לא בריא, יש בזה חומרים משמרים. כאילו אתה יצגת שתי אופציות, ובאופציה השנייה, כאילו שני מצבים, שאתה לאדם חסר לי אופציה. אני אגיד לך משהו אחד, משהו אולי קצת מונע ממך, מה אמרת? אמרת אני לא מסכימה עם הסוף, נכון? מה, משהו כזה, בערך. לא כל כך הבנתי, או לא התחברתי. בדיוק, בדיוק, לא התחברתי פירושו, לא מצליחה לחוות את זה. כשתגיעי למצב שתקבלי סחרחורת מכמות ההיפוכים, אז תבין למה דיברתי. אני מתה על היפוכים. זה דווקא לא מסחרר, זה מייצר. נכון, אבל במינון, במינון מסוים. אבל אם אנחנו כל היום נציף אותך בהיפוכים, עד כדי כך שלא תדעי אם את רוצה לזוז ימין או שמאלה, ובו זמנית גם תרצי לזוז גם ימינה וגם שמאלה, אז תגידי מה אני צריכה לדעת. בצד אחד, הדבר הכי כיף בחיים שלי, שאני יודע מה טוב בכל דבר. אני יודע מה טוב בזה, יודע מה טוב בזה, מה שאיפה שתשים אותי, אוקיי, אני יודע מה טוב בזה, מה אכפת לי אם זה פה או פה, זה טוב. בצד שני זה גם הדבר הכי גרוע. כי אני יודע מה טוב בזה, אז אני רוצה, אבל אני יודע גם מה טוב בהיפוך, אז אני לא הולך לשם, מבינה? אצלי מה שאני מרגישה יותר במקומות שטוב לי, זה שיש לי העדפה. אני יודעת מה העדפה שלי, אני יודעת מה טוב ורע בלשתות את השתייה או לא לשתות אותה, אבל הייתה לי העדפה לשתות אותה ואני עומדת מאחוריה. רק אני יודעת שאם היו אומרים לי לא, זה לא בשביל להחליט. אנחנו מדברים על משהו שונה. אני הבנתי למה את מדברת. אני הבנתי למה את מדברת, אני מדבר על משהו שונה. מה היא אמרה? אני יודעת מה טוב בלשתות את זה, אבל אני יודעת מה לא טוב בלשתות את זה. מה טוב לשתות את זה, שזה זה, ומה לא טוב לשתות את זה, דברים אחרים. בתור עצמו, זה ההיפוך היותר עמוק. את מדברת, את אומרת, את יודעת מה היתרונות של זה, ואת מה החסרונות של זה. אוקיי, בסוף אני מחליטה לפי היתרונות או לפי החסרונות. אני מדבר על מצב אחר. מצב שבו היתרונות עצמם נראים לך כחסרונות, תרשמי על פתק מה טוב בלשתות ומה רע בלשתות. עכשיו תסבירי לי למה כל מה שכתב שטוב בלשתות, למה זה רע, ומה כל מה שכתב רע בלשתות, למה זה בכלל טוב. שזה מצב שאתה ממש על השווה, אתה כבר ממש לשווה בעיניך. ואז אתה לא פה ולא פה. אתה גם רוצה לעשות את זה כי אתה יודע מה טוב וזה, אתה גם לא באמת, אתן לך דוגמה, החיים האלה זה דבר מאוד טוב, כיף, משחק, הפתקאות, חוויות וזה וזה, אבל מצד שני זה גם מאוד רע. למה זה מאוד רע? כי אתה לא חופשי, כי אתה תלוי רגשית, כזה. עכשיו, אם אתה מבין את שני הדברים האלה בו זמנית, אז אתה קרוע בתוכך. למה אתה הפוכים לא אחד לאחד? ברור שאם אני אגיד שזה טוב משתות... להתאהב זה טוב או רע. לא יודעת. זה טוב ולא רע. אז אני אומר, זה גם טוב ולא רע. אוקיי, לא טוב ולא רע זה שווה. בסדר שווה. אבל למה זה, למה עצם ההתאהבות? עכשיו אתה מתאהב ב-X. אתה לא תשתייה, אתה רוצה לשתות, התאהבת במה. הנה, אם זה... אבל לא, אתה אומר, להתאהב, ממש להתאהב. זה טוב כי זה תשוקה, וזה רע כי זה תשוקה. אני יכולה לראות איך אותו דבר, הוא הולך לי גם מכיוון הטוב וגם מכיוון הרע. יפה. עכשיו, יש לך אופציה להתאהב. מה את עושה? זה יכנס את הלביקור. זה מה שאמרת, עכשיו, תראה לצלך שזה על כל דבר, מבינה? עכשיו, מצד אחד, זה יגיע אותך. כי את אומרת, גם אם אני אתאהב זה טוב, וגם אם אני לא אתאהב זה טוב. מצד שני, זה יאמלל אותך. למה? כי את לא תוכלי להתאהב יותר מדי, כי את יודעת שזה רע, אבל זה רע, אבל זה רע. מצד שני, אבל את כן מנסה להתאהב, כי זה טוב, כי זה טוב, כי זה טוב. יש לך תמיד את הקונפליקט. אבל מה זה נותן? שיש לך את המשחק. כי אם את חושבת שזה רק טוב להתאהב, אז לא הלכת מנה המשחק. בסיכומו של דבר, הדרך ליהנות מהמשחק, זה לזה שאוי את שני ההפכים בו זמנית. ככל שאתה מגדיל ראש, עוד פרספקטיבה, אולי ככה, אולי ככה, אולי ככה, בסוף כבר נהיה לך סלט, ואז זה משחק. בוא ניקח לדוגמה של השתייה. יאללה. זה טעים. בוא ניקח לשתייה, זה טעים. מה עכשיו יפה? זה טוב שזה טעים, זה רע שזה לא בריא, נכון? כן. בפשיטות, זה טוב שזה טעים, זה רע שזה לא בריא. עכשיו בוא נהפוך את זה. זה טוב שזה לא בריא, זה רע שזה טעים. זה מאוד פשוט. למה זה טוב שזה לא בריא? זה טוב שזה לא בריא כי זה טוב, אני אתן לך, אני אסביר לך, למה זה טוב שזה לא בריא? דרך אגב, אם את תביני, טיפה, לשם. תקשיבי. מה, תקשיבו משהו פשוט. אמרנו זה טוב כי זה טעים, זה רע כי זה לא בריא, אוקיי?
עכשיו, מה ההיפוך שלו? זה רע, כי זה טעים, זה טוב, כי זה לא בריא. עכשיו תביא, עכשיו היא שואלת אותי, למה זה טוב, כי זה לא בריא? עכשיו, אני אומר דבר פשוט, קודם כל, אם תביני למה זה טוב, כי זה לא בריא, אני אומר לך שממילא תביני למה זה רע שזה טעים. אם תביני למה שזה רע שזה טעים, ממילא תביני, כאילו זה תלוי, זה לא שזה שני, כאילו תסביר לי למה זה טוב. למה זה רע שזה טעים? כי אתה... נקשיב. כשהוא מחזק לך את הקשרות. אז זאת בדיוק, יפה. עכשיו, מה אמרנו? למה זה רע שזה טעים? כי זה מחזק, כי זה גורם לך להתאהב, להיקשר יפה. למה זה רע שזה לא בריא? כי זה... לא, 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 לא. למה זה רע שזה לא בריא? מהצד הקודם, למה זה רע שזה לא בריא? כי זה גורם לך לסבול. כי זה לא טעים. אבל אמרנו שלא טעים זה טוב. אם אנחנו אומרים שזה טוב, אמרנו, זה טוב שזה טעים, נכון? הראשון, טוב שזה טעים, כי אני נהנה. למה רע שזה טעים? כי אני נהנה. כי זה גורם לי להתקשר רגשית, כי זה גורם לי, כי אני פחות נהנה מדברים אחרים, כי אם אני תהנה מזה יותר מזה, אני כבר לא יהנה משתייה רגילה, וכל וכל. זאת אומרת, אם את באמת חושבת שזה רע, שזה טעים, זה בעצם אומר שאת חושבת שזה טוב אם זה לא טעים. עכשיו, למה את לא רוצה להיות חול? למה את לא רוצה את זה, אמרנו בהתחלה? כי זה לא בריא. מה זה לא בריא? לא בריא זה תחמילה ללא טעים, זה תחליף ללא טעים. זה מה שטוב, ובגלל שזה לא יהיה בריא, לכן את לא תרצי את זה, ולכן את כבר לא תאהבי שום דבר, ולכן תהיה באחד. זה שזה לא בריא, זה יקדם אותך לחוויית האחדות. אם את חושבים את בעד המשחק, אז אם זה טעים זה טוב, ואם זה רע, זה לא טוב. אם את נגד המשחק, אם את אומרת, אני לא רוצה את המשחק, אני רוצה את האחד, אז אם זה מתוק, זה רע, ואם זה מר, זה טוב. למה? כי אם זה מר, זה מוציא אותי מהמשחק. זה מביא אותי לאחד. את הבנת? זה לא מסובך. מה את הבנת? אם פעם אחת אתה מצליח לסובב בראש, פעם אחת להסתכל על זה הפוך. פעם אחת תבין מה טוב בזה שרע ומה רע בזה שטוב. פעם אחת תהפוך את זה וגם תביני למה זה שווה. אז אתה סגור, סופים מכל הצדדים. אם זה טוב, אז טעים לי, אבל זה גם גורם לי להתקשרות. ואם זה... עכשיו בוא נלך מהצד. מהצד שזה טוב, שזה טעים, אז זה רע, שזה... שאת חולה, שזה לא בריא. נכון? מהצד שזה טוב, שזה טעים, אז זה רע, שזה עושה אותה חולה. כי חולה זה פחות הנאה, וטעים זה יותר הנאה. אבל מהצד שזה טוב, שזה רע שאני נהנית מזה, אז זה טוב שאני סובלת מזה. למה? כי זה גורם לי לא להיקשר. כי זה מביא אותי למקום, כי זה מביא אותי למקום שבו זה שווה בעיניי. תבין, אם אתה תבין מה הרע בטוב, זה יסביר לך כבר ומה טוב. אם תבין, זה נכון, זה אותו דבר. זה אותו דבר. אם אתה באמת סובל מזה שזה טעים, אז אתה בעצם נהנה מזה שזה מר. אני לדוגמה, הייתה לי תקופה שיותר ממה שאת מפחדת למות, או שאבא שלך למות, אני פחדתי ליהנות. יש הרבה אנשים דרך אגב שמפחדים. אתה מפחד ליהנות, כי אתה אומר, ההנאה מחברת אותי לעולם, אני לא רוצה הנאה, אני מפחד ליהנות. כשאני חזר לך, אני לא יענה, שאני לא אתאהב פה. מבינה? אתה מפחד ליהנות, ואז מה קורה? ואז אם אתה מגיע לחווה ניטרלית, אתה אומר, איזה כיף, אין לי פה הנאה, אף אחד לא מושכים אותי להנאה. אתה כאילו נהנה מכך שלא משחדים אותך. זה כמו נגיד שבן אדם סובל מכך שמעלים לו את המשכורת. הוא לא באמת רוצה לעבוד שם, הוא עכשיו מעלים את המשכורת, אבל לא רוצה לעבוד פה, אל תשחד אותי, קשה לי לעמוד בפיתורי ואתה מפתר אותי. לא רוצה, כאילו תוריד לי אפילו את המשכורת, תפתר אותי. זה היפוך. אבל מה זה, עכשיו, ומה השלמות במרכאות? זה תמיד במרכאות, כן וזה שלמות, אבל מה השלמות? אולי אם זה תמיד במרכאות, אז זה עצמה שלמות. אבל מה השלמות? השלמות היא שזה גם וגם. אתה מבין את כל הצדדים, אבל אז עוד פעם יש לזה חיסרון. מה מכיל? אבל יש משהו שאתה דיברת. המכיל זה השווה. המכיל זה השווה, בסוף זה שווה. למה? שווה למה? שזה גם טוב ליהנות, וזה גם רע ליהנות. תקשיבי, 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 לאהוב את הכל באותו מידה זה חוויה מדהימה. לאהוב את הכל באותו מידה זה חוויה מדהימה. אבל זה חוויה אחת, אחת. חוויה אחת. אבל עכשיו אתה יכול לאהוב הרבה דברים. מה עדיף? לאהוב דבר אחד או לאהוב הרבה דברים?
עכשיו אני יכול לראות גם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. אבל מה החיסרון? שכל פעם שאתה אוהב משהו, אתה לא אוהב את כל השאר. וכדי להתאהב משהו, אתה אומר, לא, אני רוצה להתאהב הרבה פעמים, אז אתה בעצם צריך הרבה פעמים לא לאהוב דברים אחרים. יש שני הצדדים. אז זה גם טוב וגם לא טוב. כי אתה גם מסוגל להתחבר, וזה גם אתה... תן סיכום. אבל אתה כל הזמן נמצא לשווה באיזשהו נקודה, זה כאילו. אתה גם נמצא לשווה, נכון. אתה נמצא לשווה כל הזמן, וגם לא נמצא לשווה. כאילו... להיות על השווה זה טוב? גם טוב וגם רע, תלוי מי שואלים. אם את רק על השווה זה טוב, אם את רק על הלא שווה זה גם טוב. עוד פעם, תלוי מאיזה צד. אבל הייתי מצפה לכם לתשובה אחרת. מה, את יודעת מה זה נקרא להיות רק על השווה? להיות רק על השווה פירושה שאת לא קיימת. אם כשאת מסתכלת על עצמך במראה, כשאת מסתכלת לשם, כשאת מסתכלת לשם, לשם את חווה את אותו חוויה, זה נקרא שווה, נכון? אבל אז את לא קיימת. מבינה את זה? אם צובטים פה ואת מרגישה, וצובטים פה ואת לא מרגישה, זה נקרא שווה? לא שווה, נכון? ומה זה שווה? שכשצובטים פה, וכשצובטים פה, וכשצובטים בסין, וכשמעבר לשמה, צובטים, את מרגישה אותו דבר. זאת אומרת שגם כשמלטפים, את מרגישה. הכל את מרגישה בו זמנית. אז אם את הכל מרגישה בו זמנית, מה את מרגישה? כלום. אז אין מצב כזה להיות על שווה. יש מצב. למה לא? יש, למה לא? רק שאלתי בכלל הבנת, את אומרת, זה טוב להיות בשווה, אתה גם רוצה שווה מצווה. שווה זה מצב שאת חווה את הכל בו זמנית. שאת מרגישה, שאת כל הרגשות את מרגישה בו זמנית באותו עוצמה. זה נקרא שווה, כאילו, זה לא שווה. אני ידעתי שלהיות על השווה, זה להיות בשווה עם כל לאהוב שאתה שונא ולשנוא שאתה אוהב. השאלה תמיד בעוצמות. השאלה בעוצמות של השווה ובעוצמות של הלא שווה. שווה שווה, פירושו שאתה לא יודע להבדיל בין אוהב לשונא. זה ה... אם זה שווה לגמרי, אז אין הבדל בין אוהב לשונא. כי אם אתה אומר, אני אוהב את זה שרע לי, ואני... וזה, אז אתה עדיין יודע הבדל להבדיל בין טוב לרע. בשווה המוחלט, אתה לא יודע להבדיל בין טוב לרע בכלל. אתה לא מבין מה, מה הוא אומר, מה זה נקרא לאהוב את הרע, מה זה רע? מה זה רע בכלל? או מה זה טוב? לא מבדיל בכלל מטוב לרע. לסיכומו של דבר במילה האחרונה, אם אתה לוקח את החיים יותר מדי ברצינות על הסובל, אם אתה לא לוקח אותם ברצינות בכלל על הסובל, וזה עולה למה ששאלת אותי כמה ימים, למזלנו הגדול, למזלנו הגדול, או למזלנו הרע, יש את שתי הפרספקטיבות. כי זה גם הכל אחד, וזה גם שום דבר כל אחד, וזה גם כל כלום, וגם זה, יש את שתי הפרספקטיבות, אז זה גם הכי טוב, וזה גם הכי רע, וזה גם שווה. טוב, באנו.